פיצוץ האספה. הדברים שנאמר יבהירו מהמוראות שהיו. וירא משה את העם כי פרוע הוא, כי פרעו אהרון לשמצה בקמיהם. וירא משה את העם כי פרוע הוא, אומר רש"י, מה זה פרוע הוא? מגולה נתגלה כלונו. כי פרעו אהרון לשמצה בקמיהם, להיות להם הדבר הזה לגנות בפי כל הקמים עליהם. זאת אומרת, נתגלה קלונם של ישראל במעשה העגל. וכתוב שפרעו אהרון הגורם להם שיהיו שמצה בקמיהם, זה היה אהרון, כדי שיהיה הדבר הזה לגנות בפי כל הקמים עליהם. מדוע עשה כן אהרון? כתב הכלי יקר, לפי שאמרו ריבותינו זיכרונם לברכה ביום הפיבב, מפרסמים את החנפים מפני חילול השם. מה פירוש מפרסמים את החנפים? הם רשעים שמראים עצמם כצדיקים, אז אם יש מכיר במעשיו, מצווה לפרסמו. למה מצווה לפרסמו? מפני חילול השם, שבני אדם למדים ממעשיו. אומרים, אם הוא עושה כאלה דברים, חושבים שהוא צדיק, אז אומרים, גם אני יכול לעשות. אבל בעצם הם רשעים, ורק מראים עצמם כצדיקים. זאת אומרת, הציבור משוכנע שהם צדיקים, אבל הם בעצם, אין תוכו כברו, הם רשעים. אז מצווה לפרסם אותם מפני חילול השם, כיוון שבני האדם למדים ממעשיו, שסבורים עליו שהוא צדיק. בעוד, כשבאה עליו פורענות, בני האדם אומרים, מה הועילה לו זכותו? אז למה להיות צדיק? אם באה עליו פורענות, אז לא מועילה זכות. אז גם אם תהיה צדיק מקבלים פורענות, אז אנשים מתרחקים. כי השם יתברך בוחן כל נסתרות, ומעניש החוטא על כל נעלם, ומפני שהוא מוחזק לצדיק בעיני הבריות, יקראו תגר על מידת הדין. על כן מצווה לפרסם על כל מעשיהם, לגלות רעתם בקהל. ומטעם זה הוציא אהרון מחשבתם הרעה לחוץ. זהו שאמר אהרון, אתה ידעת את העם כי ורע הוא. כלומר, אתה ידעת ברוח הקודש השורה עליך, כי ורע הם חושבים תמיד. על כן אמרתי, טוב לגלות על החוטאים, כדי שיהיו לשמצה בקמיהם, לפרסם קלונם ברבים. מי שירצה יעריך ויראה שם בעניין, בכלי יקר, על הפסוקים האלה. ביסוד זה, נפתח לנו שער להבין סיפור קשה, מוקשה, כל כך בגמרא בשבת קופטת זן. סיפרו שאמא שלום, כך שמה, אשת רבי אליעזר הגדול, אחותו של רבן גמליאל, נשיא ישראל, התגורר בשכנותם פילוסוף אחד, הוגה דעות. כל פילוסוף נקרא הוגה דעות, כל מין ואפיקוירס. רש"י אומר, מין ואפיקוירס. הכופרים מתחזים כהוגה דעות. נוהגים בלא דעות. היום בערב בדרשה של הרב דוב ברקוביץ', אתם תקשיבו, אתם תמצאו הרבה הוגי דעות, מה עשו בעם ישראל ולאן הגענו. מכל מקום, הוא הוציא על עצמו שם, שאינו מקבל שוחד מבעלי הדינים הבאים לפניו. זאת אומרת, הוא המשובח ביותר, שלא מקבל
לא כמו כולם, אצלו אי אפשר לשחד אותו. פרש רשי, בים קבל בסתר. אלא מה? ביקשו לשחוק בו. דהיינו להוכיח את נבלותו. שגרה לו עם מה שלום פמות מזהב ועלתה אליו. קודם שגרה לו, אחר כך עלתה אליו. אמרה לו, רצוני שיתנו לי חלק בירושת אבי. רבן שמעון בן גמליאל, נשיא ישראל. אמר פסק לרבן גמליאל, חלקו את הירושה. אמר לו, רבן גמליאל, בתורתנו כתוב שאם יש בן, אין הבת יורשת. אמר לו, מהיום שגליתם מארצכם, נתלה תורת משה, וניתנה תורה חדשה, ונאמר בה שהבן והבת יורשים בשווה. זהו, פסק דין של פמות. למחרת, שלח לו רבן גמליאל חמור במתנה. היום זה נקרא רכב. באו לפניו, אמר, עיינתי בסוף הספר, ונאמר בו, אני לא לפחות מתורת משה באתי, ולא להוסיף עליה באתי. וכתוב בו, במקום הבן, אין הבת יורשת. אמר לו, אמרה לו, אחותו, יאיר אורך כנר. נזכיר, נזכיר לשופט, הלו, מה עם הפמות? נתתי לך פמות. להזכיר את הפמות ששלחה, יאיר אורך כנר. אמר לו רבן גמליאל, בא חמור ובעט את הפמות. אז פילאי פלאות, יושב לו שופט צבוע, מתחזק ענקי כפיים, נוטל שוחד בסתר, ועכשיו זה ברור. ונשאל את השאלה, אין לו לרבן גמליאל נשיא ישראל עניינים חשובים יותר ונחוצים יותר ודוחקים יותר, מאשר לשים את השופט הזה הנחלולי, לשים אותו ללעג ולכלס. אין עומדו ברשות הישיבה, בית הוועד לריבותינו, גדולי התנאים, כל מסע ציבור על שכמו, והוא רוקם הצגה עם אחותו, אשת רבי לעזר הגדול. הלא דבר הוא. יותר מכך, נתאר לעצמנו, החזון איש זכר צדיק וברכה גדול הדור, אחותו הרבנית של הסטייפלר, זכר צדיק וברכה, והרבנית עולה ללשכת שופט חילוני, ומבקשת לפסוק לירושת הבת שלו כדין תורה. ייתכן כזה דבר? היינו מעלים דעתנו כזה דבר? היו מספרים לנו כזה דבר? היינו מאמינים? אכן ברשי, מובאת גרסה בסוגריים, והכל כדי שישמעו הנאספים שם נבלותו ומיהו. יש לגלות את פרצופם האמיתי של המינים שלא יעריכום ולא יעריצום אלא יבזום ויוקיעום. אתם שומעים שיטה? זוכרים שדיברנו בזה פעם? אומר רבי יעקב גלינסקי זכר צדיק וברכה זכורני בשנת תשנ"ו אחר המלחמה הגענו לחלק הכבוש על ידי האמריקאים, שמענו שהערב תהיה ארוחה. זו הייתה מילת קסם לניצולים. מסיבה לציון מרד גטו ורשה. במקום לקונן על מות הקדושים של 6 מיליון יהודים, ובתוכם 500,000 יהודי גטו ורשה, בחרו לחגוג את המרד
שדוקה בדם ואש ותמרות עשן ולא הותיר ניצולים. כל המרד עלה בתוהו, לא נותרו ניצולים. אז עושים מסיבה. מי ארגן את המסיבה? עליית הנוער. ולמה היא עושה מסיבה? לשכנע לעלות לקיבוצים החילונים. ארגנתי כמה חברים והגענו למסיבה. מובן שכל הדוברים היו חילונים. והם העלו על נס את קבוצת המתקוממים, וקראו להצטרף אל החלוצים המתקוממים. לישועות החוגבית ידנו. וקראו להצטרף אל החלוצים המתקוממים נגד השלטון הזר בארץ ישראל. אז הם מנצלים את המרד שהיה שם בשביל לגייס את החלוצים להתקומם נגד השלטון הזר בארץ ישראל. נו, חייבים לסחור את פיהם, אבל איך? הרי לא ייתנו לדבר. קמתי ואמרתי, מי מכם היה בגטו ורשה? אז הם הבינו שהוא היה בגטו. כי אם הוא אומר, מי היה בגטו? כאילו, מה אתם יודעים מה היה בגטו? אני יודע מה היה בגטו. אמרתי, אני רוצה לדבר על הגבורה היהודית. הזמינו אותי לדבר, יש עוד אחד מצדד בהם. אמרתי, מדוע לא מזכירים את הגאון רבי מנחם זמבה, השם ינקום דמו, שנתן חסותו למרד? הבינו לאן הדברים נוטים, גרשוני מן הבימה, והרכיב אותי אחד מחבריי הכתפה וזעקתי, יהודים, הלא תראו שהם מחללים את זכר הקדושים, ועל פי ההלכה הם עוד גרועים מן הגרמנים, כי גדול המחטיאו יותר מן ההורגו. מיד התנפלו עליו בריונים, עיקו אותו מכות רצח. על חייהם אינם חסים, על חיי אחרים, על אחת כמה וכמה. התחוללה מהומה רבתי ונחשף פרצופם, ורבים נמנעו מלהסתפח עליהם. אז הוא הצליח להשיג את מה שרצה. היו לי יחסים טובים עם מנהל מחנה הפליטים, שהוא לא הסתיר את הביקורת שלו. על הבימה ישב ליד שולחן הכבוד, נהנה מהמעמד המרשים, והנה פוצצתי לו את האספה. תשמע, אמר לי בתוכחה, יש פה דעות רבות וזרמים שונים, ועל כל פלג לכבד את דעת רעהו, יש להתחשב ברגשות הזולת, לא אתן שתפרוץ פה מלחמת אחים. הפסתי את דעתו, אין בכוונתי להציס את הרוחות, אדרבה. אבל תרשה לי להסביר את עצמי ואספר לך סיפור. סיפור זה כמו מתי קסם עובד. פתחתי ואמרתי, יש אנשים סהרוריים, חולי ירח בלשון ההמון. הלוקה במחלה זו קם מתוך שנתו, מתיישב, מזדקף, הולך, הכל הוא עושה תוך שינה. מסתובב ופועל ואינו מודע למעשה. ואין העירו, פן יבעט ויוזק. נשכנתו של החפץ חיים, זכר צדיק וברכה, היה בן כזה. מי נעורה בלילות להשגיח על מעשיו, עד שעמדה לקרוס מעייפות וחולשה. אמר החפץ חיים, הלא בן כך אני נעור בלילות ולומד. אז ישן בחדרי, ואני אשגיח עליו. הודתה האם נרגשות, סוף סוף תוכל לישון. איפה היינו מוצאים מישהו שיעשה כזה דבר? החפץ חיים. ישב החפץ חיים ולמד, ולפתע קם הילד מתוך שינה. נשא החפץ חיים ראשו, עקב אחריו. נכנס למטבח, נטל סכין. החפץ חיים עוקב,
ביטק בסכין את כריכות העור של ספרי הקודש. ליבו של החפץ חיים נחמץ, רגשותיו התקוממו, ולא אמר דבר. קטן, לב בר מחילה, פגיעתו רעה, הוא לא בר מחילה, אם אתה תפגע בו, אין מחילה. הוא שחווה על הקטן, הוא שחווה על פטור. הוא במצב שלו פטור. אחרים שחובלים בו חייבים. ישנו. הוא לא מודע למעשיו. מזיק והוא לא יכול לעשות לו כלום. מתוך שינה פנה ילד לאחור. צעד לעבר חדר הילדים. ישנים שם זעתותים. והסכין בידו. זאת לא. בעדינות, אך בתוקף, אחז את ידו, חילץ את הסכין, והילד התעורר בבעתה. כי יש גבול. עד איכן. לא כשיפגע בילדים אחרים. במצב כזה, אין ברירה. אי אפשר להתחשב עוד ברגשותיו, והמנהל הבין. יש גבול, ברגע שרוצים לפגוע בנפשות, ברגע שנהיה חילול השם, עד כאן. פה נכנסים לתמונה, מפרסמים את החנפים, ואין פה את כל מה שביקש המנהל. מה אמר המנהל? יש פה דעות רבות, זרמים שונים, על כל פלג לכבד את דעת רעהו, יש להתחשב ברגשות הזולת, אני לא אתן שתפרוץ פה מלחמת אחים. כן, כל זה עד שזה מגיע למצב זה של נפשות ברוחניות, חילול השם וכו'. שם אין כל התיאוריות המצחיקות האלה, וצריך להיכנס כמו שאומרים לתוך הקלחת בלית ברירה. אז רואים שככה נהג אהרון הכהן. מה כתוב באהרון? כי פרעו אהרון נשמצא בקמיהם, להיות להם הדבר הזה לגנות בפי כל הקמים עליהם. אם כן, אתם מבינים כבר את מה שאני אמרתי עכשיו ביחס למעורעות שהיו, כן? שיש מצווה גדולה לפרסם את החנפים מפני חילול השם. רבי חנניה בן גשי אומר, נשוא הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפי כל חרבונו תורו מסמות, שנה אמור אדנו עובס למען סדגו, יחדיל תורו וידיל.